אני יושב לי על ספסל בשדרות יהודית, הכל מוצל, שקט, והרבה אנשים עוברים פה עם הכלבים שלהם. עד כמה שראיתי, כולם אוספים את גללי הצואה שהכלבים עושים. פסטורלי. הגעתי לפה ב-8 בבוקר, ועוד מעט אזוז לביתי. מקווה שיבואו לקחת ולאסוף שתי קופסאות טלוויזיה שפרסמתי באתר אגורה. בחינם. שלכם שבת שלום.